שלום לכולם. ברוכות הבאים, ברוכים הבאים למפגש השני בסדרת ההרצאות, ספר, סופר וסיפור בעולמו של ש"י עגנון, סדרת הרצאות זום במכון שוקן למחקר היהדות, JTS. בשבוע שעבר שמענו את הרצאתו של חיים באר, שנתן לנו הצצה לעולמם של ביבליוגרפים, ביבליופילים ומוכרי ספרים בלייפציג, דרך קריאה בקטעים מתוך הדהנה. למי שמעוניין, ההרצאה הזו זמינה לצפייה ביוטיוב, באתר, בדף המכון ביוטיוב. היום אנחנו עוסקים לא בכתביו של עגנון, אלא בספריו. עוסקים בנקודת מבחן, היא ההדפסה הראשונה של מהדורת כל כתבי של ש"י עגנון, שיצאה בארבעה כרכים בשנת תפריש צדי א', בינתיים נוספו כמה כרכים על הארבעה הללו. מהדורה זו הייתה לספר העברי הראשון שיצא בהוצאת שוקן החדשה בברלין, ומסמלת רגע משמעותי בביבליוגרפיה העגנונית, כאשר מרגע זה הפרסומים השונים נופלים תחת הגג של כל כתבי. מיתולוגיה שלמה היא סביב הדפסת הספר, הן במסלול שהביא להדפסה של הספר הזה בהוצאה של שלמה זלמן שוקן, הן בתהליך הארוך בין שתי הדמויות הקפדניות האלה, שוקן ועגנון, שהתכתבו במשך מספר שנים בין יבשות שונות, בניסיון למצוא את הנייר הנכון, הכריכה הנכונה, שולי הדף, האות, כל פסיק ונקודה. לצד כל האגדות שנקשרו במהדורה הזו, אני בטוח שהמרצה שלנו היום, כמה מהאגדות האלה הוא ישבור, וייתן לנו כמה דברי ביקורת גם על המהדורה. היום נשמע את הרצאתו של דוקטור גיל וייסבליי בנושא עגנון בסבך הטיפוגרפיה האלמנטרית, מבט שונה על מהדורת ברלין תפריסלי א'. דוקטור גיל וייסבליי הוא ארכיונאי, חוקר תולדות הדפוס והספר העברי המודרני, מחבר הספר קו ונקי, תחייתה של אומנות הספר העברי ברפובליקת ויימאר, שיצא בהוצאת כרמל ב-2019, בכשמו כן הוא ספר מרתק, אך גם יפה ומוקפד. דוקטור וייסבליי פרסם מאמרים רבים בתחום, שאחרון שבהם הופיע כעת בכרך הראשון של Encyclopedia of Jewish Book Cultures בהוצאת בריל. בשנת 2020 ראה אור בעריכתו ספר רפאל וייזר, עיונים בכתבי יד בארכיונים וביצירת ש"י עגנון. מה שהוא שכח לכתוב לי זה שהוא גם מנהל את יד חיים הזז. לפני שאעביר את הבמה לדוקטור וייסבליי, אזכיר כי המיקרופונים יהיו מושתקים במהלך ההרצאה. אם יש שאלות, אנא כתבו אותם בצ'אט, ואנו נשתדל להשאיר זמן בסוף ההרצאה לענות. אז גיל, בבקשה. בוקר טוב לכולכם. תודה רבה לדני הקר ולצוות מכון שוקן שמארח אותי כאן, וזה כבוד גדול מאוד להיות חלק מהסדרה המעניינת הזאת בבית המיוחד הזה, בספרייה המיוחדת הזו. אנחנו עכשיו נתחיל, רגע. הנה אנחנו נתחיל. ורק שנראה שזה עובר. אנחנו היום, כמו בשבוע שעבר, לא נרחיק הרבה מעבר לעיר לייפציג, שהיא גם היום, גם הבוקר, תהיה הזירה המרכזית של ההתרחשות, אבל נתחיל אולי כאן בארץ, בתל אביב, לפני 90 שנה בדיוק, בבית בניסן, תף רש צדיק בית, 8 באפריל 1932, הוקדש כל גיליון המוצף לספרות של עיתון דבר להופעת ארבעת הכרכים של כל כתבי ש"י עגנון, פרי האילולים של הוצאת שוקן בברלין, ארבעת הכרכים הראשונים שהופיעו בבית הוצאה לאור עברי חדש, הם זכו למלוא תשומת הלב של עיתון הפועלים הגדול והנפוץ בארץ ישראל של אותה תקופה, והמוסף הספרותי החשוב והנכבד שלו, שחגג את זה לא רק כמאורע ספרותי חשוב, אלא גם כמאורע מולי, בעל משמעות, כינוס ראשון של כל יצירתו של סופר עברי שנחשב לבן דור הספרות העברית החדשה,
והוצאה לאור חדשה, בית הוצאה לאור חדש, שהיה אחראי לאותו כינוס. למרות שמלאכת ההדפסה של ארבעת הכרכים הייתה ארוכה וכרוכה בהרבה מאוד לבטים, היא הסתיימה כבר כמעט שנתיים קודם לכן. העניין של הפצת הספרים והגעתם לחנויות הספרים כאן בארץ ישראל התעכב מכל מיני סיבות שאני לא אעמוד עליהם כאן, אבל גם עניינים מסחריים שונים, והיו הרבה מאוד בעיות שהביאו לכך שרק קרוב לשנתיים אחרי תום ההדפסה הם הגיעו לארץ ישראל, וכאן באמת אותו מוסף דבר היה משופע. אנחנו יכולים לראות כאן במאמרים של כן מרבי בנימין ושלמה דוב גויטיין ושין שלום ודוב סדן, באמת גדולי המלומדים בארץ באותה תקופה שכיבדו את עגנון וכיבדו את עגנון במאמרים אלה. אחד מהם מעניין במיוחד, לא ארוך, בסופו של אותו גיליון, נכתב על ידי דוקטור משה קלברי, ותחת הכותרת הלבוש, והוא דווקא הסב את תשומת הלב של הקוראים אל ההקפדה היתרה של הוצאת שוקן בעיצוב הספרים מבחינה חיצונית, בצורתם האסתטית של הספרים, שנועדו להיות חידוש לא רק מבחינת התוכן שלהם, הספרותי, אלא גם מבחינת הצורה שלהם, ולפרוץ דרך חדשה במולות העברית, להעלות את הספר העברי למדרגה שווה עם הטובים שבמוצרי הדפוס שהופקו באותו זמן באירופה. תחת הכותרת הלבוש, קלברי כתב בין היתר את הדברים הבאים, אני מצטט, המהדורה המכונסת של כל סיפורי ש"י עגנון, יש בה גם משום חידוש הצורה החיצונית של הספר העברי. זהו מפעל ראשון של בית הוצאה חדש, הוצאת שוקן. מי שיודע את טעמו הדק ואת זהירותו המיוחדת של בעל ההוצאה, קיווה מלכתחילה לדבר נאה ותקוותו לא נכזבה. הזמן שהתחלנו להוציא כל כתבי בעברית, חל בתקופה שבאירופה המרכזית התחילו שוב, אחרי הזנחה של 100 שנה, לשים לב לצורתו החיצונית של הספר, דוגמת אנגליה שהקדימה את היבשת באומנות הספר. תסיסות, תורות שווא, טעויות, לא חסרו בדרך זו. לא לאומות העולם ולא לנו סלסולי אותיות, צורות צעצוע קישוטים שלא במקומם, בייחוד בשער הספר ובפני הקריכה, אותיות רחבות מדי ונמוכות מדי, אותיות מחוסרות יחס בין הקו העומד לקו השוכב, אותיות שמקומן בכתב, ברקמה, אבל לא בדפוס, רדיפה אחרי צורת התפארת, נטייה לחידוש סתם, לחידוש לשם הפלאה. סימני כל אלה נראו אצלנו גם בהוצאות טובות. בהוצאת כל כתבי עגנון בולטות שתי שאיפות, לפשטות ולקשר עם מסורתנו. קלברי כאן עמד ממש על, תמצית הדברים, תמצית העניין, גם על הנקודה ההיסטורית המשמעותית שבה ראו אור כל כתבי עגנון בהוצאת שוקן, גם על נקודת הזמן והסגנון שהוצאת שוקן קמה בה בגרמניה בסוף תקופת רפובליקת ויימר, לאחר באמת התקופה של התחייה הגדולה של אומנות הספר העברי, ובמשפטים ספורים הוא הצליח כאן לתמצת גם את הדרך שעברה הטיפוגרפיה העברית המודרנית, החל מראשית המאה ה-20, שבאו בא לידי ביטוי השפעות ואופנות שונות סותרות זו את זו, חלקם באמת היו רדיקליות מאוד, שבאותו זמן, ב-1932 או אפילו 1930, עדיין לא הגיעו לאיזשהו איזון, לא הביאו לדרך המלך, ושוקן באמת ניסה להגיע לשם, להגיע אל איזון מסוים. אבל הדרך שעשה שוקן והסגנון שהוא הכתיב והכניס אל עולם המולות העברית, לא היה פרי רק של רוחו כמובן,
אלא פרי השפעה ושיתוף פעולה הדוק עם טיפוגרפים, מעצבים, מדפיסים ומולים לא יהודים, גרמנים, שפעלו כולם בלייפציג ומילאו תפקיד חשוב מאוד בעיצוב הצורה החיצונית של הספר העברי עד למלחמת העולם השנייה. כדי להבין מה היה החידוש שביקש שוקן להכניס בעיצוב הספר העברי, נחזור שוב אל הדברים שכתב קלווארי ונתעכב לרגע על הרקע ההיסטורי שלהם. אותה הזנחה של 100 שנה שעליה הוא מדבר, מתייחסת לירידה הדרגתית, אפילו הידרדרות קשה בצורתם האסתטית של הספרים ומוצרי הדפוס במהלך המאה ה-19. המהפכה התעשייתית הביאה לנסיגה באיכות הפקת הספרים בכל המדינות שעליהן היא הגיעה. התהליך הזה ניכר כבר החל מ-1830 עם הופעתם של מכבשי הדפוס שהונעו בכוח הקיטור, מאוחר יותר עם המצאת המכונות הסטריאוטיפיות שאפשרו העתקה של עמודי סדר שלמים במספרים עצומים. צורך בכמויות נייר גדלות והולכות הביא לשימוש כמעט בלעדי בנייר תעשייתי על בסיס תאית, שכמו שאנחנו רואים בדוגמה כאן על המסך גם הצהיב מהר מאוד, בניגוד לנייר המסורתי שהוא נייר סמרטוטי, נייר על בסיס טקסטיל, והביא גם להיעלמות ההדרגתית של אמנות הכנת הנייר בשיטה הישנה והמסורתית. ההפקה ההמונית של ספרים הפכה לתעשייה, שבה יש חשיבות כמובן כלכלית לחיסכון בחומרי גלם יקרים. בעקבות זאת גם התחיל המנהג לסדר את האותיות בצפיפות רבה מאוד, כמובן לחסוך בנייר, באותיות שהלכו ונשחקו מרוב שימוש, ולקמץ בסימנים, בכלל זה בעיתורים, בסימנים גרפיים, במוטיבים שהם לא טקסטואליים או נחוצים לשם הקריאה. במצב העניינים הזה, מלאכת הספר האיטית והמוקפדת של חלוצי הדפוס במאות ה-15 וה-16, נראתה כמו איזה אידיאל רחוק שצריך לשוב ולשאוף אליו. מתוך אותם ענני קיטור של מכונות הדפוס התעשייתיות, קמה תנועה אומנותית שביקשה לחדש את יופייה של האות המודפסת, לגלות את החן של הטקסט המעוצב על גבי נייר איכותי. ויליאם מוריס, שחי במאה ה-19, יליד 1834, מת ב-1896, סופר, הוגה דעות, אומן רב תחומי, שבאמת תקצר היריעה כאן לתאר את כל הפעילויות המאוד מאוד מגוונות שלו, גם מבחינה פוליטית אגב, לא רק מבחינה אומנותית, היה מראשי אותה תנועה שהביאה למפנן, אותה תנועת ה-Arts and Crafts, והוא חש הדגש של החברה הוויקטוריאנית על ייצור המוני במטרה להשיג רווח מרבי, כרסם באופן מדאיג באיכות של מוצרי הצריכה, ורמס את כבודם של בעלי המלאכה האומנים. אותה תנועת Arts and Crafts שהוא הנהיג בסגנון העיצוב שצמח מתוכה, הארנובו, הביא לשינוי עצום ביחס אל האסתטיקה של מוצרי הצריכה בכלל, אבל גם אל הספר המודפס בפרט, וידוע כמובן הדפוס הפרטי שהוא הקים, הקלמסקוט פרס וכולי, ששם כמובן עיקר ההשראה הייתה מבתי הדפוס, סדנאות הדפוס, יותר נכון, של ראשית עידן הדפוס של המאות ה-15 וה-16, ובהשראת מוריס והאנשים שבאו בעקבותיו, חל מהפך לא רק בעיצוב תעשייתי, באופנה, באדריכלות, אלא גם בטיפוגרפיה. בגרמניה של סוף המאה ה-19 החלו להופיע גופני דפוס מסוגים חדשים, ועיצוב הדפוס והספר הפך ליותר ויותר מתוחכם, הודות לכך שהם רתמו גם את הטכניקה שהלכה והשתכללה, טכניקת הדפוס. אנחנו יכולים לראות כאן את ההשפעה של ויליאם מוריס והארנובו
בקריחות של ספרים אנגליים לדוגמה, אבל אפשר למצוא קריחות מהסוג הזה בכל ספר שראה אור באירופה או באמריקה במפנה המאות ה-19 וה-20. הסגנון הזה המאוד מאוד עשיר, עשיר באיתורים, בצבעים זוהרים, הרבה זהב גם וכולי. חוסר הנחת מהמצב של הספרים היה גם מנחלתם של יהודים, וגם אותם אלה שעסקו בספרים עבריים, ואנחנו מדברים כמובן גם על התקופה שהיא תקופת התחייה של הספרות והלשון העברית, תחיית התרבות העברית, וחלק מאותה תחייה תרבותית ספרותית באה לידי ביטוי גם ברצון לחדש את פניו של הספר העברי, של האות העברית המודפסת. החזרה אל מסורת הדפוס העתיקה, ההיקסמות ממלכת הדפוס של חלוצי המדפיסים העבריים באיטליה של המאה ה-16 וה-17, כמודל עתיק שיש לשוב ולחזור אליו, מושפעה כמובן מאותה התנועה של ויליאם מוריס, והגיעה גם לגרמניה, ואת ההשפעה שלה על שלמה זלמן שוקן אפשר למצוא במיוחד בספרייה המרשימה שלו, שבשיאה כללה את אחד האוספים הפרטיים הגדולים והחשובים בעולם של דפוסים עבריים מוקדמים, וכמובן האוסף המאוד מאוד מרשים וחשוב של דפוסי הארס שלו. אבל בתוך שנים לא רבות, ובעיקר בעקבות מלחמת העולם הראשונה, השאיפה לסלסול ולאיתור לאושר של אלמנטים, לגודש וקישוט, פינתה את עצמה לתנועת נגד, שדגלה דווקא בקווים פשוטים ונקיים, כמעט נזיריים, שהביאו איתם תנועות מודרניסטיות שונות בתחילת שנות ה-20. בניגוד ליהודי רוסיה ומזרח אירופה, שהמשיכו להשתעשע בארנובו, ביוגנשטיל, עוד שנים ארוכות לאחר שכבר למעשה הדבר יצא מן האופנה, יהודי גרמניה ובתוכם גם שוקן נסחפו אל המודרניזם והקווים הנקיים שהוא הביא איתו. שוקן, שמתוקף מעמדו כסוחר ובעל רשת בתי קולבו גדולה, היה בקשר הדוק עם מעצבי מוצרים שונים, גרפיקאים וגם עם אדריכלים, בראשם כמובן אריך מנדלסון, שאנחנו רואים כאן את בית הקולבו בשטוטגרט בעיצובו, בתכנונו. ושוקן באמת היה מעורה מאוד בסצנת העיצוב הגרמנית, האירופית, בכל החידושים המתקדמים ביותר שלה, ובכל התנועות ששינו לגמרי את פני עולם העיצוב אחרי מלחמת העולם הראשונה, ודגלו באופן יותר ויותר קיצוני בסטרוקטורה מינימליסטית. כן, אנחנו כמובן מיד חושבים על אם באדריכלות, אז זה עניין באוהאוס, ועל אומנות קוביסטית ופוטוריזם וכל האיזמים שהביא איתו המודרניזם הנועז של אותה תקופה, והרצון לחזור אל קווי היסוד הפשוטים והנקיים בכל התחומים. בכלל זה גם בעיצוב האות המודפסת. שוקן כמובן היה מעודכן בכל החידושים שנעשו בתחום הגרפיקה השימושית והטיפוגרפיה הגרמנית, והיה בכל ליבו צידד באותה מהפכה טיפוגרפית שהתרחשה בגרמניה ממש באותו הזמן, ואנחנו יכולים לראות לדוגמה גם את הכרזה הזאת פה משמאל, שהיא גם כן מראה את טוב טעמו ואת העובדה גם שהוא באמת היה הכי מודרני, הכי מעודכן, והשתמש בשירותיהם של האומנים הטובים ביותר בני הזמן, ולא נשאר מאחור. אבל מה הייתה אותה מהפכה טיפוגרפית שהתרחשה בגרמניה ממש באותו הזמן? חלק חשוב מאותה מהפכה הייתה הרפורמה בצורה של האותיות, והמעבר משימוש כמעט בלעדי בגופנים מטיפוס פרקטור, מה שקוראים בטעות גותי, כן? לטיפוס אנטיקווה,
דהיינו האותיות שקרובות יותר לאותיות הרומיות, או שההשראה שלהם היא רומית, פרקטור, אותיות שההשפעה שלהם היא מכתבי יד גרמניים עתיקים, אנטיקואה, אותיות שההשפעה שלהם היא מכתובות לטיניות. אגב, יש כאן עוד הבדל ביניהם, אלו אותיות שהבסיס שלהם הוא כתב יד, הוא כתיבה ביד, ואלו אותיות האנטיקואה, אלו אותיות שהבסיס שלהם הוא בסיס באבן, אלו אותיות שנחקקו באבן. אבל כמובן שההבדל הבסיסי והמהותי שמיד נזכר לעין, זה ההבדל שבין אותיות שהצורה שלהם היא פשוטה, קלה, כלילה יותר, קווים נקיים, לבין אותיות שהן כבדות, מסורבלות ומסובכות יותר אולי. הוויכוח בין אלה בגרמניה, שהתרחש בגרמניה בתחילת המאה ה-20, בין אלה שצידדו בפרקטור לבין אלה שצידדו באנטיקואה, התלהט, היה לו, זה ממש הפך להיות עניין פוליטי. אולי אני אזכיר אחר כך, קצת יותר מאוחר, גם את העניין, את העניין הפוליטי הכמעט מגוחך שעשו מזה הנאצים, התנועה הנאצית, השלטון הנאצי, אבל בתחילת המאה ה-20 זה כבר אז זה היה עניין אידיאולוגי של ממש, ובאמת בהתנגשות בין אלה שצידדו בלאומיות, במסורת, במסורת העתיקה, לבין אלה שביקשו לצאת לדרך חדשה, מודרנית, ולמשהו הרבה יותר בינלאומי, פחות מזוהה עם התרבות הגרמנית, יותר פתוח לתרבויות האירופיות האחרות, ובאמת סגנון האנטיקווה מתוך אותה גישה מודרניסטית בשנות ה-20 הלך ודחק את סגנון הפרקטור, גם במטרה להקל על הקורא וליצור תמונת כתב פחות צפופה, יותר אוורירית, יותר נעימה לעין. אגב, ההדים של הוויכוח הזה בין המצדדי הפרקטור לאנטיקווה, הגיעו גם אל אדם שהוזכר כאן בשבוע שעבר על ידי פרופסור באר, והוא רפאל פרנק, האיש שעיצב את גופן פרנק ריל, וגם את גופן מרים, בסגנון שבאמת נטע יותר אל סגנון האנטיקווה, ונועד גם כן להוריד קצת מהמשקל הכבד של האות העברית. באוקטובר 1925 ראה אור בכתב העת טיפוגרפי שמטיילונגן, הידיעות הטיפוגרפיות שהופיע, איך לא, כמובן, בעיר לייפציג, מאמר בעת בחור צעיר, בן 23 בסך הכל, ששינה את פני העיצוב הטיפוגרפי במאה ה-20 בכלל, לא פחות. והיה לאחת מאבני הדרך החשובות ביותר בתולדות עיצוב האות המודפסת בכלל. על המאמר, או שאפילו אולי טוב יותר לקרוא לזה מניפסט, שכותרתו הייתה טיפוגרפיה אלמנטרית, היה חתום יאן צ'יכולד, קליגרף, מעצב גרפי צעיר, יליד העיר לייפציג, אבל ממוצא סלאבי, הושפע מאוד מאומני אוונגרד שפעלו סביבו מאותו זמן, במיוחד מהאומן היהודי-רוסי אל ליסיצקי. צ'יכולד ביקש לקבוע 4 עקרונות חדשים לסוג חדש של טיפוגרפיה מותאם לעת המודרנית. ראשית, הוא קבע כל מטרתו היא אובייקטיבית לחלוטין. בזה הוא ביקש להוציא את עצמו מכל הוויכוח הפוליטי האידיאולוגי בין מצדדי הפרקטור והאנטיקווה, ולומר שהוא כאן ניטרלי לחלוטין ויש לו כאן מטרה עניינית לגמרי, כיוון שהמטרה של הטיפוגרפיה באופן כללי היא תקשורת, ותקשורת טובה יכולה להיווצר רק באמצעים פשוטים, ברורים ומדויקים. בזה צ'יכולד כיוון לא רק לאותיות עצמם, אלא גם לטקסט, וזה מעניין כאן, כפי שאנחנו נראה מיד, גם בהקשר של אגנון, המטרה הזו להגיע לטקסט שהוא גם מנוסח,
אולי לא מנוסח, הכוונה לא מנוסח, אלא נראה לעין כביכול פשוט, גם אם הוא מורכב מאוד ועשיר מאוד, הוא צריך להיות מוגש בצורה תמציתית לקוראים. בטיפוגרפיה, גם העניין של הסדר והניקיון היה חשוב מאוד לצ'יכולד, בזה הוא מאוד מאוד גרמני. הארגון הפנימי של כל סימני התקשורת, לדעתו חייב הצמדות לצורות בסיסיות ולאלמנטים בסיסיים בלבד של הטיפוגרפיה ושל כל הנספחים לה, במיוחד לראות את כל המכלול, דהיינו כל המרכיבים של הספר, כולל הכריכה, הדימויים שבתוכו וכולי וכולי, האיורים שבפנים וכולי. בטיפוגרפיה משובחת לא יכולה להיות אף טיפה של חוש הומור, צ'יכולד כתב, היא ההפך הגמור מכל הרפתקנות. אני חושב שאולי במשפט הזה, בכלל בגישה החמורה והרצינית שלו לכל עניין העיצוב הגרפי והטיפוגרפי, הוא רכש את ליבם של רבים, אני מניח גם את ליבו של שלמה זלמן שוקן, שמהעדויות שיש בידינו, גם הוא לא היה אדם הרפתקן, במיוחד או עם חוש הומור, בכל מקרה לא כזה שהוא הביע כלפי חוץ. אותו מאמר ראשוני של צ'יכולד היה בעל השפעה שחרגה הרבה מעבר לקהילת הטיפוגרפים ומעצבי האותיות בגרמניה. 3 שנים מאוחר יותר, ב-1928, כאשר צ'יכולד כבר במינכן, עוסק בעיצוב גופנים חדשים, ברוח המודרניסטית, הנקייה, החדשה, הוא פרסם את הספר שהיה לאחד מיסודות העיצוב הגרפי והטיפוגרפי במאה ה-20, דינוי טיפוגרפי, הטיפוגרפיה החדשה, שעד היום הוא נתפס בעשרות מהדורות, ותורגם במיוחד משנות ה-50, אגב, תורגם כמעט לכל השפות, חוץ מלעברית כמובן. אין כל ספק שאגנון כמו שוקן, שהיה מעורה מאוד בכל הנעשה בעולם הספר, הגרמני הזדהה עם העקרונות שצ'יכולד התווה, גם מבחינת הסגנון הספרותי, השאיפה לדיוק מקסימלי, חף מכל סלסול וקישוט, בלשון שמצליחה להביע בתמציתיות עושר עצום של משמעות ומסורות ספרותיות, טעמה את הקריאה להידור מאופק בעיצוב הספרים ולהרמוניה בין התוכן והצורה. שוקן לעומת זאת חתר אל אותו הידור מאופק, אבל מסיבות קצת אחרות אולי, שנגעו גם לתפיסת העולם הקשוחה שלו, ששאפה באופן מתמיד ליעילות וחיסכון. כדי לשנות את התרבות, יש צורך ראשית לכל בהשלטת סדר. זה משפט שיצא מפיו של צ'יכולד, אבל אני חושב שגם שוקן היה חותם עליו, ואפשר למצוא משפטים ברוח מאוד מאוד דומה בנאומים ששוקן נסע במיוחד לפני מליאת האוניברסיטה העברית בירושלים, ובאמת ההזדהות הזאת עם צ'יכולד הביאה לכך שמהדורת 4 הכרכים של כל כתבי עגנון מ-1930 היוותה חידוש לא רק מבחינת הצורה החיצונית, אלא גם מבחינת התוכן, כפי שאנחנו נראה. יותר מכל, מפריע לי בדפוסים העבריים החדשים, כתב שוקן לאגנון בדצמבר 1926, ההרגל הרע לתת בין מילה למילה רווח גדול מדי, כך שלא מתקבל קו נכון של השורה, כשם שהיה מקובל בדפוסים הישנים. האופי החסכני של שוקן, שאפיין לא רק את היחס שלו לעסקים, אלא גם לעצמו ולבני ביתו, מצא כאן את הצידוק האסתטי שלו, תוך התעלות בספרים עתיקים, שהוא ידע היטב שנפשו של אגנון יוצאת אליהם, ושהוא אוהב אותם לא פחות ממנו. הספרות בין הפרקים, גם הן מפריעות מאוד, אני רוצה להשמיט אותם. שוקן המשיך וכתב לאגנון באותו מכתב, שבו למעשה הוא הכתיב לסופר את הדרך שבה יוצגו יצירותיו מעתה ואלה. אני רוצה בכלל לשנות את כל ההדפסה, לפי דוגמת הדפוסים הישנים, הרבה יותר צפוף, והקטעים הקצרים הרבים שבאים בדיבור ישיר, כמו שאנחנו רואים כאן אגב,
במהדורת יודישר פרלאג מ-1921, של מחמת המציק, כפי שהיה מקובל עד אז, שדיבור ישיר מגיע בפסקה חדשה, בשורה חדשה, בשורות קצרות. שוקן, בעיני שוקן זה היה מכוער, אותן שורות קצרות, והוא רצה להגיע לשורות ארוכות, לדף מלא, בלי רווחים לבנים. מה שמאוד מאוד הפריע לו, היו אותם חללים לבנים בדף, שהפריעו לדעתו לאיזון הנכון, לאיזון היפה, בין החלק המודפס, בין הטקסט השחור לבין הדף הלבן. בהצעה שיש להניח שבעיני עגנון בהתחלה נראתה קצת מוזרה, הוא הוסיף באותו מכתב, האם היית מתנגד שהדיבור ישיר לא יתחיל בכל פעם בשורה חדשה, אלא יבואו פה ושם כמה דיבורים ישירים בזה אחר זה. עם רווח קטן בלבד בתוך השורה, כשם שזה נמצא לעתים, שוב פעם הוא חוזר אל אותו צידוק, בדפוסים עתיקים. אוטו שיטק, המנהל המסור של בית הדפוס שהקים שוקן על יד רשת חנויות הקולבה שלו, שלח אל עגנון עם מחלקת דפוס הבית בצבי קאו בדצמבר 1927, דוגמה של ספר גרמני שבו הצמצום מגיע לדרגת אומנות. במובנים רבים אפשר לראות את הספר הזה כדוגמה מצוינת, כתב שיטק לעגנון. אגב, מה שאני מראה לכם כאן זה לא הספר הזה בדיוק, אבל זה ספר שהוא מודפס ומסודר באותו סגנון, בסגנון של שנות ה-20, שהוא מאוד מאוד צפוף. יש אמנם שוליים מרווחים יחסית, אבל בסך הכל מספר סימני הדפוס על גבי הגיליון הוא די מצומצם והטקסט הוא די צפוף, וכמו שאנחנו רואים גם כאן הדיבור הישיר אינו מופיע בשורה נפרדת, אלא הוא בהמשך של הטקסט. הרעיון הזה לאט לאט התחיל למצוא חן בעיני עגנון, וגם ההצעות שהתחילו לזרום מצידו של שוקן, להתחיל לוותר על עוד סימני פיסוק שהם לאט לאט הלכו ונטמעו, כולל גם ויתור על מרכאות, על מרכאות כפולות, צמצום בפסיקים, בסימני קריאה ובסימני שאלה. בעיני עגנון, אני חושב שזה מצא חן, כיוון שזה התאים לדיאלקטיקה המורכבת של יצירתו, שהייתה ספרות עברית, חילונית, מודרנית, אבל במסווה של ספרי יראים עתיקים, וככה הוא הצליח להוסיף רובד נוסף חיצוני של העיצוב הטיפוגרפי, שגם כן היה בו איזשהו חיקוי או הרמז לדפוסים עתיקים, ויחד עם זאת היווה חידוש בפני עצמו והיה מותאם לרוח התקופה. תחת הסעיף נקודות וסימני פיסוק כתב עגנון לשוקן בדצמבר 1928 עם קבלת ההגהות הראשונות לכתביו שהתחילו להיות מסודרים בדפוס דרוגולין, על השינויים שקיבל בעניין מיעוט סימני הפיסוק תוך שהוא מסתמך על דעתם של גדולים. באמצע מרץ 1929, כאשר שלח את ההגהות האחרונות לכרך הראשון של, לחלק הראשון של הכנסת קלה, עגנון כתב לשוקן שקיבל במלואה את גזירת הצמצום, שמעתה ואילך הייתה באמת לאחד מסימני ההיכר של ספריו. הלכתי בעצתך, אדוני, כתב עגנון בהכנעה, ומחקתי את כל סימני הדפוס המיותרים, ואתה כמדומני נקי הוא סיפורי, מסימנים מיותרים. הלוואי והיה כך אף בתוכנו ובסגנונו. הפסקאות האלו ואחרות בהתכתבות המרתקת שבין עגנון לשוקן, הן לא רק משקפות את השיתוף בתהליך יצירת ספר מסוג חדש. מעבר למשמעות שלהם בהבנת האסתטיקה של עגנון, הן משקפות גם את החשיבות העצומה שיחסו הסופר והמול גם יחד לטיפוגרפיה של הספרים האלה, ביקורי יצירתה של הוצאת ספרים חדשה, שנועדה ליצור אמות מידה חדשות ביחס ליופיים של ספרים עבריים. הרצון למצוא גופן עברי שהקווים שלו יהיו פשוטים, נקיים, ויחד עם זה יהדהדו
את ההדר של האות העברית המסורתית, אולי תוך אלוזיה לדפוסים העתיקים שהיו כל כך חביבים על המול והסופר גם יחד, הביא לחיפושים ארוכים ומתסכלים, ואפשר לראות כאן בארכיון שוקן התכתבות ענפה מאוד שנוגעת לאותם חיפושים שנמשכו כמה שנים, גם בארץ ישראל בהתחלה ואחר כך בגרמניה, אחר בית דפוס מתאים שיהיו לו גם הגופנים המתאימים, ושגם אותם הגופנים שנראו כמתאימים יהיו באיכות מספיק טובה כדי להדפיס את הספרים, עד כדי כך שבאיזשהו שלב, ולא ניכנס כאן לכל אותה פרשה מעניינת ומרתקת, שוקן אפילו שקל ברצינות לעצב גופן חדש במיוחד בשביל המהדורה הזו של כל כתבי עגנון, ואחד מאלה שעסקו בזה באותם ניסיונות לעיצוב גופן חדש, היה מי שלימים הפך להיות מגדולי הטיפוגרפים העבריים, הנרי פרידלנדר, אבל זו הפרשה לעצמה ולא ניכנס לכאן, אליה רק נציין כאן שעד כדי כך הרצון היה לחדש, הרצון היה למצוא משהו שמתאים ויפה ואסתטי ומקורי, ששוקן היה מוכן ללכת לפרויקט גדול כל כך של עיצוב גופן חדש, פרויקט שהוא היה יקר מאוד, מסובך מאוד ולא פשוט. בסופו של דבר, הבחירה נפלה על בית הדפוס אופיצין האג דרוגולין, ששכן איך לא בעיר לייפציג, וכבר באוגוסט 1927 כתב שוקן לעגנון שמכל ההצעות שקיבל מבתי הדפוס הגדולים בלייפציג, זו של דרוגולין עם אות הדפוס, כפי שנקראה, ואנחנו יכולים לראות גם כאן, מתוך אותו קטלוג, נקראה קורפוס מרובה, אבל זה למעשה מה שאנחנו מכירים כדרוגולין, הניבה את התוצאה המספקת ביותר לדעתו. הקשר בין שוקן, עגנון ודרוגולין לא התחיל רק לקראת מהדורת ארבעת הכרכים, עוד לפני כן בכמה מן הדפוסים המיוחדים שהם הוציאו לאור, בשיתוף פעולה ביניהם, הם השתמשו בשירותיו של קונצרן הדפוס הזה, דרוגולין, שאולי כדאי להגיד כמה מילים עליו, שזה היה באמת מפעל עצום, עצום ממדים, אנחנו לא מדברים על סתם בית דפוס, אנחנו מדברים על איזשהו מפעל בשטח גדול מאוד, אגב, לא נותר ממנו זכר בימינו, בימי מלחמת העולם השנייה, ההפצצות של בעלות הברית, הם מחקו מעל פני האדמה את רוב הדפוס של העיר לייפציג, ונשאר רק איזשהו ביטן קטן שהיה אי אז בחצר של דרוגולין, אבל מכל אותו מפעל ענק שכלל גם אגפים של יציקה, בית יציקה לאותיות, כריכיות, מפעל לנייר וכו' וכו', לא נשאר כיום דבר. דרוגולין לא סתם נבחר ולא סתם היו ברשותו אותיות עבריות חדשות, זה היה אולי המומחיות הידועה ביותר של המפעל הזה, שהיה אחראי ליציקה, ייצור של אותיות עופרת והדפסה של טקסטים לא לטינים, לא באותיות לטיניות, באותיות מזרחיות שונות, אותיות ערביות, הודיות וכו' וכו', כולל גם אותיות עבריות. בשנת 1840, אם רק נציין, בית הדפוס הזה התהדר בכך שהוא יכול להדפיס טקסטים ביותר מ-300 שפות שונות. גולת הכותרת של המפעל שלו היה חיתוך וייצור של למעלה מ-1500 סימני דפוס שונים באותיות שאינם אותיות לטיניות, זה הרבה מאוד וזה מרשים מאוד, וזו באמת הייתה המומחיות הידועה של דרוגולין, שכמעט כל ספרי המדע החשובים, המילונים, לקסיקונים, ספרות בארכיאולוגיה ובעתיקות, שיצאה לאור לא רק בגרמניה אלא באירופה כולה, נדפסה אצלו באותו בית דפוס, בזכות העובדה שהיה עמד לרשותם כזה קורפוס גדול של סימני דפוס בכל שפה כמעט אפשרית.
בתחילת המאה ה-20, הם פיתחו גם גופן עברי חדש, שזה אותו דרוגולין, מה שאנחנו מכירים כגופן דרוגולין, שגם בו אומנם הוא התבסס מאוד על גופן עברי עתיק יותר, ישן יותר, מתחילת המאה ה-19, מה שהיום אנחנו מכירים כגופן וילנה, או משהו מאוד מאוד, זה בעצם באמת מרובע, מה שבמקורו נקרא מרובע, היום זה מה שקרוב יותר לגופן וילנה שאנחנו מכירים, טיפוס עוד שהיה באמת בשימוש עוד מתחילת המאה ה-19, ואצל דרוגולים הם ידנו את הצורה שלו תוך תיקון הפרופורציות בין גובה האות לרוחב שלה. אחרי מלחמת העולם הראשונה גם מפעל דרוגולין עבר שינויים רבים מאוד, גם בו פגעה האינפלציה הדוהרת בגרמניה, וגם על ראשי אותו מפעל הגיעה ההשפעה הזאת של הרצון ללכת לדפוסים יותר קטנים, פחות תיעוש, פחות כמויות גדולות, יותר דפוס מהדורות קטנות, מוקפדות יותר של אומנים, וכמו בכל דבר שהם עסקו גם כאן הם הצטיינו והגיעו להישגים יוצאי דופן, עד כדי כך שבדפוס דרוגולין נתפסו כמה מכתפי העת האומנותיים החשובים ביותר בגרמניה באותה עת, בכלל זה גם דיאקציון ועוד פרסומים ואלבומים וספרים של אומנים אקספרסיוניסטים גרמנים בשנות ה-20, שמצאו שם באמת את האיכות היוצאת דופן של הדפוס ותשומת הלב המיוחדת של ראשי המפעל. עם רודולף קוך אגב, שהיה אחד מגדולי הטיפוגרפים הגרמנים, ששיתף פעולה עם אותו מפעל, ובאמת העניק לו גם את הסמכות המקצועית העליונה בתור מומחה בינלאומי לעיצוב טיפוגרפי, כך שאנחנו רואים שהבחירה של שוקן בדרוגולין הייתה לא רק במפעל שיכול להירתם לפעילות ניסיונית של יצירת מוצר דפוס עברי מסוג חדש, הוא הגיע לשם כנראה גם בין היתר מתוך התקווה, אותו תקווה ראשונית, ששם הוא יוכל לפתח גופן חדש ולייצר גופן עברי חדש, אבל הוא נשאר שם והוא בכל זאת דבק במפעל הזה, כיוון שזה בכל זאת היה בעל מוניטין כאחד המפעלים הטובים בעולם, כמו שפרופסור ליבסקר ציין במסע שלו על המהדורות הביבליופיליות של אגנון, ההדפסה של כתבי אגנון בדפוס דרוגולין הייתה ככניסה מפוארת של סופר עברי אל קבוצה אקסקלוסיבית של אומנים וסופרים אירופאים דרך שערי בית הדפוס החשוב והיוקרתי שבבירת הדפוס והספר העולמית להקציב. אבל ההכנות הארוכות של שוקן לקראת ההדפסה, שכללו גם הרבה מאוד הדפסות ניסיון, ההשגחה הצמודה של אגנון עצמו על מלאכת הסידור של הטקסט, וכמובן המקצועיות של דרוגולין, שאין להטיל בספק, לא הצליחו למנוע את התקלות השונות שנפלו בהפקה של ארבעת הכרכים, שנתלו בהם כל כך הרבה ציפיות ועקרונות ליישום. טיפוגרפיה עברית אלמנטרית מסוג חדש, בהשפעת העקרונות המודרניים של צ'יכול, רזה ומצומצמת. יחד עם זאת, כזו שתהדהד באופן ברור את האופי של דפוסים עבריים עתיקים. הם בכל זאת השתמשו בגופן עברי סריפי מסולסל, בתוך סידור טיפוגרפי שמתאים לגופנים נטולי עוקצים, מודרניים. אבל הבעיה העיקרית שם הייתה כנראה ההיעדר של משגיח מקצועי על מלאכת הדפוס, שגם שולט היטב בלשון העברית, ומצליח להתאים בין מלאכתם של הסדרים למלאכת המדפיסים. מי שעמד אולי לראשונה ובאופן הנרחב ביותר על הבעייתיות הגדולה מאוד שבהפקת ארבעת הכרכים של כל כתבי אגנון, היה דווקא מישהו
נשאר בשולי ההיסטוריה של הטיפוגרפיה והספר העברית. אנחנו אפילו לא יודעים בדיוק מה עלה בגורלו באחרית ימיו, עם כניסת הגרמנים לפולין. שמו הוא יוסף קפלן, סוחר טקסטיל מוורשה, שהתחיל להשתעשע בספר העברי עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, ובאופן הדרגתי נסחף לתוך העולם הזה של טיפוגרפיה, עיצוב אותיות, עד שהוא למעשה הקדיש את כל חייו לעיצוב אות עברית חדשה, לניסיונות לעיצוב של אות עברית חדשה. הוא הצליח אגב ביציקה של כמה אותיות ניסיוניות שאפילו היו בשימוש מוגבל למדי, בעיקר בפולין ערב מלחמת העולם השנייה, אבל זה אדם שבילה שנים בלייפציג, גם בין כותלי בית הדפוס של דרוגולין, במטרה ליצור אות עברית חדשה, קריאה שתכלול בתוכה, אגב, הניסיון שלו, הרצון שלו היה גם לכלול בתוכה גם את סימני הניקוד, ובזה כביכול לחסוך את העבודה של הסדר, ואנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים כאן על תקופה שהאותיות אלו אותיות עופרת, ואם זה סדר מכונה או סדר יד, בכל זאת צריך לסדר בנפרד את האותיות ואת הניקוד, או את האותיות המנוקדות, והוא החליט לשלב, ליצור אות עברית מטיפוס חדש שכוללת בתוכה גם את הניקוד, בצורה מאוד מאוד מעניינת שזכתה להרבה תמיהה. היו כאלה שעודדו אותו מאוד, שהיו בעד אותה רפורמה שהוא ביקש לערוך בטיפוגרפיה העברית, אבל הוא בסך הכל האיש הזה שהתחיל כבכלל חובב, הפך להיות מהר מאוד אדם בעל ידע מקצועי מאוד מאוד עמוק בטיפוגרפיה ובדפוס עברי, וכשהוא שמע ששוקן הוציא לאור ארבעה כרכים של ספר שנועד להיות פריצת דרך בעולם הטיפוגרפיה, בעולם הספר העברי, הוא התלהב מאוד וחשב מיד איך הוא יכול לשתף איתו פעולה, איך הוא יכול להשתלב בתוך אותה רוח חדשה של הוצאה לאור חדשה. והוא כתב, מיד כתב לשוקן מכתב, שבו הוא הציג את עצמו, שלח לו גם את הדוגמאות מהאותיות שהוא כבר יצק ועיצב. אבל כמו שאנחנו יכולים לראות, הרוח של יוסף קפלן, שהיה בכל זאת יליד סוף שנות ה-50 של המאה ה-19, דהיינו אדם מן הדור הקודם, אדם שעדיין התלהב מאוד מהארדקו, ואהב יותר את הסלסול, כל ענייני הטיפוגרפיה האלמנטרית של צ'יכולד וקווים ישרים היו זרים לו לחלוטין, כמובן לא קווים נקיים, ויש להניח שכששוקן ראה את הדברים האלה, הוא במקרה הטוב זלזל בזה מאוד, כמובן שזה לא מצא חן בעיניו, אבל בתור אדם הגון הוא בכל זאת החליט שצריך לענות לאותו איש, וציווה על מנהל הדפוס שלו, אוטו שיטק, לנסח תשובה מנומסת, שלא תשאיר יותר שום פתח להמשך של דו-שיח ביניהם, ואחרי שלושה שבועות מיום קבלת המכתב, קפלן קיבל את התשובה ממשרדי שוקן, שבה נאמר, ואני מצטט, עלינו להבהיר לך ישירות, שניסיונותינו לשוות לספר העברי, מראה טיפוגרפי טוב, הם שונים בתכלית. יחד עם זאת, אנו רואים בחיוב את ניסיונותיך, שכן אנו סבורים שרצוי הוא לשאוף לשיפור עיצובו של הספר העברי. זאת, גם כאשר אותן שאיפות באות מצידם של אנשים שאנו חלוקים על דעתם באופן החריף ביותר. קפלן כמובן נעלב מאוד מהתשובה מאוד מאוד מתנסית והפטרונית והנחרצת של שוקן, והחליט ללכת ולבדוק
באופן, בעין יותר מקצועית, את ארבעת הכרכים של כתבי עגנון, בתור משהו שהוא אמור להיות באמת כל כך מקצועי, לעומת הספרים שלו, ובמאי 1932 הוא שיגר אל שי עגנון, הוא כבר הבין שעם שוקן אין לו מה להתכתב, שיגר אל שי עגנון בעברית יפהפייה, מכתב ארוך מאוד ומפורט מאוד, שבעצם מסיר את כל עננת הקלישאות שמרחפת מעל אותם ארבעה כרכים, ומצביע על הבעיות הרבות מאוד שיש באותה מהדורה. נתחיל מזה שהפגינציה, סימון מספרי העמודים, לוקה בהרבה מאוד, יותר מפעם אחת, במיוחד בכרך הראשון ובכרך השני, יש טעויות בסימון מספרי העמודים. במפתח הספציפי הזה אנחנו יכולים לראות בכלל בעייתיות מבחינת העיצוב הטיפוגרפי של קצב שונה של הסידור הטקסט. יש לנו כאן איזשהו קטע של שיר, ציטוט של שיר, שהוא בשורות קצרות וצפופות, אחר כך הטקסט, אחר כך תיאור הפרק, שם הפרק, באותיות מאוד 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 מפוזרות, ואחריו שורה תלויה בודדה של תחילת הפרק הבא, שזה דבר שלא יעשה. בדרך כלל בספרים טובים בוחרים בכל זאת לעבור אל העמוד הבא, לא משאירים שורה תלויה, במיוחד אחרי שם פרק כל כך ארוך. אבל גם מדובר כאן על צפיפות לא מאוזנת ברווחים בין המילים, כמו שאנחנו יכולים לראות בדוגמה כאן, כן, מילים שהם שורה שהיא מאוד מאוד מרווחת, אפילו מרווחת יתר על המידה, ואחרי השורה שכמעט ואין רווחים וחסרים רווחים ממש, שוב פעם פוגע מאוד בכל מה ששוקן רצה להגיע אליו במקצב, מה שהוא קרא סרטים רצים של טקסט, שהוא לא הצליח להגיע אליהם כאן, וכמובן שגיאות כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בשורה העליונה, שגיאות שמופיעות פעמים רבות מאוד, שוב פעם, בעיקר בכרך הראשון או בכרך השני, כשאין רווח בין מילים, חסר רווח בין מילים, או שהרווח נמצא במקום הלא נכון. כל הדברים האלה נובעים, כפי שקפלן ציין לפני עגנון, די בצדק, אני חושב, מהעובדה שמי שהשגיח על מלאכת הדפוס היה כנראה אומן גדול, מומחה גדול מאוד בענייני דפוס, אבל עברית לא הייתה שפת אמו. וגם אם הוא ידע קצת עברית, מה שאני די בספק, אבל יש להניח שאיזשהו משגיח שם על מלאכת הדפוס הייתה לו איזושהי ידיעה בעברית, הוא לא יכול היה לראות בתור מי שזה לא שפת אמו, לא יכול היה לראות, לא שולט באופן שוטף בשפה, לא יכול לראות שגיאות כאלה של רווח שאיננו במקום, או רווח שחסר, או מילה שמחוברת וכו', שזה דבר שבאמת צריך או נזקק לאדם שבאמת מכיר את השפה באופן אינטימי. ככל הנראה, מי שעשה את זה הוא באמת היה אוטו שיטק, מנהל דפוס הבית של בית מסחר שוקן, שכמובן לא ידע, לא היה בקי בלשון העברית, וזו הייתה הבעיה העיקרית שהביאה לכל כך הרבה בעיות, לכל כך הרבה תקלות בשני הכרכים האלה, שלמעשה ההידור החיצוני שלהם והיומרה שלהם להידור פנימי נתקלה בכל כך הרבה בעיות, ויש בשפע של תקלות ושיבושים מהסוג הזה. יש להניח שעגנון, למרות שקיבל את המכתב הזה והיה מודע לכל אותם שיבושים, הצטער מאוד על הדבר הזה, אבל לא דיווח על זה לשוקן, כי אנחנו רואים בהתכתבות ביניהם
דיווחים דווקא על המחמאות שהוא מקבל על אותם ספרים, ויחד עם זאת, עם ההצטרפות של דוקטור משה מוריץ שפיצר אל הוצאת שוקן ב-1934, אנחנו רואים שינוי מהותי בסידור הטיפוגרפי של הספרים, ותקלות שכאלה, כמו שאנחנו רואים כאן, לא חוזרות יותר על עצמם, והספרים הם באמת, הם החל מהכרך החמישי של כתבי עגנון, הספרים הם נקיים לחלוטין משיבושים מהסוג הזה. מה שעוד אנחנו רואים החל מהכרך החמישי, זה מאוד מעניין שאנחנו לא רואים יותר סימני שאלה וסימני קריאה שעדיין מופיעים בארבעת הכרכים הראשונים. החל מן הכרך החמישי נעלמו כל סימני השאלה והקריאה, שינויים טיפוגרפיים, אבל מכתיבו למעשה שינויים בטקסט, ולמעשה הפכו להיות בעלי משמעות רבה מאוד גם בטקסט עצמו. שוקן דבק בגופן דרוגולין לאורך כל שנות פעילות ההוצאה בגרמניה, אבל תחת הניהול של דוקטור שפיצר, הקו של ההוצאה הפך ליותר ויותר מושפע מדפוסים עבריים עתיקים, ופחות מהטיפוגרפיה האלמנטרית של צ'יכולד, שהפכה בידי הנאצים לנושא פוליטי שנוי במחלוקת, מהתנגדות עזה לאותיות האנטיקווה ולמודרניזם הנקי, מתוך תפיסה לאומית גרמנית, ורצון לשוב אל הגרמניות השורשית שאותה הם סימלו, אותיות הפרקטור מכתבי היד העתיקים. הנאצים עברו מהפך של ממש ב-1941, עד כדי כך שמרטין בורמן בהוראתו של היטלר הוציא צו רשמי שאסר על שימוש באותיות אנטיקווה, מהסיבה שהתגלה להם לכאורה שהאותיות האלה למעשה עוצבו על ידי יהודים והושפעו מהכתב העברי העתיק, ולכן מכאן ואילך יש להשתמש אך ורק באותיות אנטיקווה ולא פרקטור. מה שמעניין זה שאותו צו רשמי נתפס על נייר מכתבים של המפלגה הנאצית, שהלוגו שלו עדיין היה באותיות אנטיקווה. אבל אני לא יודע אם זאת הסיבה, מכל מקום היו שינויים, השינויים באופנה, גם באופנה הגרמנית וגם באופנה העולמית, השפיעו גם על הוצאת שוקן, שהחל מ-1939 הפסיקה מהמעבר לארץ ישראל, הפסיקה להשתמש בגופן דרוגולין, למרות שהצליחה להביא ארצה סטים שלמים מלאים של הגופנים האלה, של הגופן הזה, שאפשרה לה להמשיך להדפיס בו, זה לא שלא הייתה אפשרות טכנית, הם בכל זאת בחרו לעזוב את גופן דרוגולין ולעבור לפרנק ריל, וכמו שאנחנו יכולים לראות, באופן הדרגתי, בתחילה, בשנות ה-40 עדיין, הסידור הוא מאוד מאוד מרווח, שורות מאוד מאוד מרווחות, שימוש בגופן קטן יותר לצורך כותרות, בצורה אסתטית שמאוד מאוד מעודנת ומזכירה, למעשה כל אופן הסידור מזכיר מאוד את אופן הסידור של הספרים בגופן דרוגולין, אבל באופן הדרגתי זה הולך ומשתבש, ואם אנחנו נביט במעדורה שלדעתי נמצאת כמעט בכל בית בישראל של כתבי עגנון, מעדורת 1966, שהועתקה במשך הרבה מאוד שנים, אנחנו נראה שהסידור הוא הרבה יותר צפוף, ולמעשה מכל אותו רצון, מכל ההשפעה הזו של יאן צ'יכולד והטיפוגרפיה האלמנטרית, וכל אותם רעיונות נשגבים, לא נשאר שום זכר מבחינה חיצונית, ולמעשה הזכר היחיד לאותה השפעה מאוד מאוד משמעותית, שלא בטוח שהתאימה כל כך לאות העברית, אבל ללא שום צל של ספק הייתה בעלת חשיבות עצומה בתולדות הספר העברית, הזכר היחיד הנשאר, עד כמה שזה נשמע מוזר, דווקא בטקסט העגנוני, הטקסט הכל כך מיוחד הזה,
שבאמת אפשר לשוב ולקרוא בו עוד ועוד. תודה רבה. טוב, קודם כל תודה רבה לדוקטור גיל וייסבלי על ההרצאה המרתקת. באמת הצליח להראות לנו את החשיבות ואת המחשבה של השילוב של צורה ותוכן, ואת המבט מורכב יותר על הנקודה הראשונה שזה בא לידי ביטוי במפגש בין אגנון והוצאת שוקן, שהתחיל תהליך, כמו שהוא אומר, שהמשיך לאחר מכן. אני שנייה רוצה לראות בצ'אט. אני רואה שאין שאלות בצ'אט, אני אפתח את המיקרופון אם מישהו מעוניין לשאול שאלה, אנא פיתחו את המיקרופון ושאלו, אני אתן לכם דקה אם מישהו רוצה לשאול. אני רואה שבאמת הייתה הרצאה ברורה. ושוב אני אודה לדוקטור גיל וייסבלייר על הרצאתו. שבוע הבא אנחנו נשמע את הרצאתה של פרופסור ניצה בן דוב. נחזור לעסוק ביצירתו של עגנון. היא תרצה לנו בנושא ספרים, שירה ואומנות בשירה של עגנון. בנוסף, אני רוצה לשתף אתכם באירוע נוסף, רק אגיד בקצרה, שיש לנו ביום רביעי, שעכשיו נעמה שמה קישור בצ'אט למי שמעוניין להירשם. זה יהיה מפגש שיעסוק בספר הזוהר, לסדרה של המפגשים שאנחנו קוראים לספרים לשעה, עותק של ספר הזוהר, הדפוס הראשון, יש לנו עותק ייחודי כאן במכון עם הרבה הערות בכתב יד מסוף המאה ה-16 והמאה ה-17, וההרצאה תעסוק באותם אנשים שכתבו את ההערות שלהם על הספר, מה ניתן ללמוד על ספר הזוהר באיטליה, לימוד ספר הזוהר, ועל החכמים שקראו בספר הזוהר ברוחב ידיעותיהם. אז כולכם מוזמנים להרצאה הזו ביום רביעי הקרוב בשעה 10:30, ונתראה בשבוע הבא. שוב, תודה רבה לכולם. נתראות. See you.